תקופה מאתגרת לכולם, אבל חיפה בימים האחרונים חטפה בגדול, וזה לא פשוט, אבל אנחנו מתאימים את עצמנו לסיטואציה. באמצע מסיים חימום, פתאום אזעקה, נכנסים למיגונית וחוזרים כאילו הכל רגיל. זאת הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה, ואנחנו צריכים לתפקד. גם הזרים, שזה ברור שזה לא נעים להם, אני יכול להגיד לך שהם מתפקדים בצורה מדהימה, וכמובן שאנחנו מרגיעים אותם ועוטפים אותם, אבל זה לא מובן מאליו שהם כאן ומתאמנים רגיל ורוצים להיות כאן, ואנחנו שמחים שהם איתנו, וזה לא מובן מאליו. שמחתנו יש לנו כבר, אפשר להגיד, כמעט את כולם, גם שון גולדברג אותו חוזר, סק חזר מפציעה, ויש הרבה שחקנים טובים שגם לא נמצאים בסגל לצערי, כמו חג'אג' וחרמש, שחקנים שבקלות יכולים למצוא את עצמם גם בהרכב, בהמשך העונה. אז יש תחרות טובה, יש תחרות בריאה, ואין לי בעיה עם הכאב ראש הזה, אני רוצה שלי את הכאב ראש הזה, ובסוף שחקנים צריכים להוכיח את עצמם ולהיות טובים, אבל יש מקום לכולם, והעונה עוד ארוכה. משחק בין שתי קבוצות חזקות, שתי הראשונות, עובדתית, מכבי קבוצה חזקה שהתחזקה מאוד משנה שעברה, קבוצה עם סגל מצוין, עם צוות אימון מצוין. אין לי ספק שיהיה משחק טוב, שתי הקבוצות באות כדי לנצח את המשחק, אז אני בטוח שיהיה קצב טוב, אווירה טובה, אצטדיון מלא, ויהיה משחק מעניין. Against Maccabi Tel Aviv, it's all the time a tough game. It doesn't matter who is in shape. It's all the time a difficult game. So we're preparing good for it, and hopefully we'll come good into the game. For sure, we're going to miss our fans, and we know they're going to watch, so we're going to do everything to make them happy.